האמבולנס עוד לא הגיע, הוא צריך להגיע בערך באחת וחצי, ויחד עם רופא מומחה הודי, והוא יחליט כאילו אם אהובה צריכה הטסה יכולה באמבולנס, ואדיר, שזה הסטודנט לרפואה, ינסה לייצג את האינטרסים שלנו, שיהיה באוויר. ובכל מקרה הוא יישאר איתיו וילווה אותה אדיר. אתמול כתבנו לרבי, פשוט תשובה מדהימה, גם אהובה וגם יערב, סובלים ברגליים. כתבתי לרבי, רבי כתב בקשר למצב הבריאות ועל המצב ברגליים, רבי כתב שרגליים, כל דבר, הנשמה של יהודים משפיעה גם על הגשמיות שלו, וכל דבר צריך לתקן אותו בגשמיות, ברוחניות. רבי כותב שהעניין של רגליים ברוחניות זה עניין של האמונה, שהיא מעמידה את כל הגוף, צריך לחזק את האמונה שתהיה באופן פנימי, שתשפיע על חיי היום יום, וזה בעזרת השם יביא גם את הרפואה בגשמיות. הלו. כן, כשמדובר ביהודי חרדי ובמיוחד במנדי, הכל נמצא בהשגחה פרטית, וגם ברגעים קשים יש על מי לסמוך ומאיפה לשאוב עידוד. אבל לא כולם מסביב רואים באסונות שיעורים חשובים ברוחניות שמגיעים מהשמיים. אני ורוחניות, אני חילוני, כמו כל... שבה הדת אומרת זה בטוח ככה, וזה לא נשמע הגיוני. אין מה לעשות, זה לא נשמע הגיוני. אז יש פה עניין, למה אתה בוחר להאמין? אז אני מאמין באלוהים, אבל אני איש מדע. אני לא מאמין בשבעה ימים, ואני לא מאמין בלעמוד למשפט מול אלוהים. אני מקווה שזה לא ככה, כי אם הוא שומע אותי עכשיו, הוא מה זה מקווה על היצבים. היה לי איזשהו כעס, בעיקר אחרי שאבא שלי נפטר, אז די רתחתי. סך הכל אבא שלי היה איש טוב. הוא רוצה מישהו שלהרוג אלוהים, שיהרוג איזה מחבל מתאבד, לפני שהוא מתאבד או משהו כזה. אז די היה לי לא ברור, אבל אז אמרו לי... לא זוכר מי אמר לי את זה, אמר לי שאלוהים לוקח את האנשים הטובים שישבו לידו. אז בטוח שאבא שלי יושב לידו כרגע. באוטו בתוך העץ, הנהג, תדעת, במקום הנהג יש עץ. האוטו נראה רע, יצאתם. ברכת הגומל, אני יודע, משהו כזה. איזה ברכה בטוח צריך להגיע. אחד הדברים שלומדים פה בהודו, זה שזה נחמד נורא לתכנן תוכניות, אתה יכול לחשב, לשבת ולתכנן ולחשוב ופה ושם וזה. 30% מזה אולי יקרה אם יהיה לך מזל, אבל... החוליה הרביעית של צוות החילוץ שהגיע מרישיקש הוא רוני רמרצ'קר, ישראלי ממוצא הודי, שגם הוא כבר תכנן להיות בדרכו לדלי, אבל כמו אדיר התעכב מסיבות שונות ששינו את התוכניות שלו מן הקצה אל הקצה. הוא לקח פיקוד על כל העניינים המנהליים של הטיפול מול המקומיים. אני באתי בעיקר בגלל ההינדית. זאת אומרת, אני קצת יודע הינדית. עילגת משהו, אבל זה מספיק כדי לתקשר איתם, כדי להבין מה הם רוצים. רוני פשוט נשמה טובה שבאה לעזור, הוא עשה את זה עם כל הלב, הוא פשוט דאג לאוכל לכל הזמן לכולנו. הוא דאג לציוד שהגיע. הוא דאג... כל הדברים הקטנים שהיו צריכים תוך כדי... מוכר לכל האחות. ומנדי זה הראש צוות. זה מזכיר לנו כל הזמן את הקטע של... מחזיק אותנו בפוקוס של... אתה יודע, אחד שיהיה מבחוץ שינהל את הדברים כמו שצריך. והעזרה של הרוחניות שבעניין. יותר תמיכה, יותר שיחות עם האנשים עצמם. יש פתגם אצל חסידים, שעל ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. יש איזה סיפור פעם אחת היה חסיד ברוסיה, שהעסק שלו היה, הוא היה בשדות של תבועה, ופעם בשנה היה מפגש באיזשהו קונדק עם כל הפריצים, עם כל הסוחרים של אותו אזור, והוא היה מספק להם את הסחורה, היו משלמים לו, וככה זה היה מתגלגל כל שנה. שנה אחת, הוא היה אצל הרבי, הרבי אמר לו את הפתגם הזה, כי בשמחה תצאו, על ידי השמחה יוצאים מכל הצרות. הוא לא הבין מה הרבי רוצה ממנו. באותה שנה הוא הלך עם כל העגלות של הסחורה, היו שמיים בהירים, הכל טוב ויפה, איך שהם יוצאים לדרך עם השיירה של התבועה, פתאום מתחיל לרדת גשם,
זלעפות, מבול, מטר פשוט לא נורמלי, כל הסחורה הלכה. עכשיו, בן אדם ברגע הראשון נפל לדאון, נכנס לדיכאון, ופתאום הוא נזכר בדברים שהרבי אמר לו קודם, כי בשיחת עצמו, הוא פשוט התחיל להיות שמח, הוא התחיל לדבר לעצמו, הוא התחיל להגיד, אם מוסיפים לזה קצת סוכר, ומוסיפים לזה קצת, זה יהיה ממש טוב. עכשיו, כולם חשבו, הוא השתגע, מה הוא מדבר לעצמו פתאום? טוב, הגיעו לפונדק, והמנהג שם היה משקה שקראו לו קבס. כן. זה משקה מתוק עם אלכוהול בפנים, שזה הם היו שותים כשהיו חותמים את העסקה. הוא אמר להם, הפעם אני רוצה להכין את המשקה. והוא הכין את המשקה כמו שהוא עלה לו אז בראש, והמשקה יצא פשוט מעולה, והם שתו כוס ועוד כוס ועוד כוס, ופשוט כולם נשפחו על הרצפה שיקורים, הם התעוררו בבוקר, אמרו לו, אין בעיה על כל מה שקרה לסחורה, אנחנו משלמים לך את כל הכסף, ותביא לנו גם את הסחורה השנה הבאה. אז אחרי זה החברים שלו שאלו אותו, תגיד, מה קרה? אז אמר, אני נזכרתי בפתגם של רבי, כי בשמחת יצאו, פשוט התחלתי להיות בשמחה. ואז עלה לי בראש המשקה הזה, הקבס, ועלה לי בראש איך להכין אותו טוב, וזהו, וזה הציל את כל העניינים. אני רוצה להגיד לך שזה דבר מדהים. חוץ כל הבחורים הנחמדים האלה, הבחור הזה בא לחודש. פעם ראשונה בהודו לחודש ימים, והיינו 3-4 ימים בלבל איתנו. במקום להיות זרים באיזה עיר שדה זרוקה בהודו, הם הביאו לכאן, לכאן את הארץ. את הארץ. עשו כדרך. זה לא הולך מעצמו דברים כאלה. לקלות אתה יכול גם להסביר למה לא. בתקשורת והכל מחפשים את הקצוות, מחפשים את המפריד, כדי הסנסציה. בסוף זה עם אחד. על אמת, זה עם אחד. אני לא צריך לספר לכם שיש כאן אחוות ישראלים בהודו. כאילו, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד, בלי לחשוב, במיוחד ברגעים הקשים. האחווה הזאת תבונה, תמונה מאוד עמוק. אתמול בערב, ממש היה 4 מקומות במונית להגיע לפה, והיו השקעה ויכוחים, מי יסע. עד שעשינו שיקולים, מי יכול לעזור פה, מי יכול לעזור שם. הוא יודע הינדית, הוא יודע משהו ברפואה, בואו יאללה נחבר איזה משהו שיצא הכי יעיל. מדהים מאוד את זה, כי גם החבר'ה בארץ, אתה בקשר איתם, מהיר אותם באמצע הלילה, הנור החירוג הזה שמהירים אותו באמצע הלילה, ומבקשים ממנו התייעצות. כל המערכות מתפקדות כמו שלא רואים אותם ביום יום. זה היה מפליא עצם העניין שיגיעו לפה אנשים, כי נורא פשוט מפתיע ולא צפוי שפתאום יצוצו פה אנשים. אבל לא היה מפליא שחבדניק. האמת שזה הכי טבעי שזה מה שיקרה. חבד זה בראש שלי זה מתאים שחבד יגיעו. לא שציפיתי או אמרתי איפה הם וכולי, אבל שיגיעו זה נראה לי חצי טבעי כזה. שאם יגיעו זה חבד. בית חבד זה יעד, כאילו זה בסיס קבוע, זה כמו שגרירות. כאילו, יודעים לאן לפנות, איפה, אי אפשר לתפוס מישהו במקום אחר. שגרירות של יהודים, לא? שלום, אני רוצה להגיד משהו. עכשיו? עד שאני מבקש, אה? 3 מילים, אין כמו עם ישראל. חבל על הזמן. 4, סליחה. אין כמו עם ישראל. נכון, יערה? אין כמו עם ישראל. איפה הייתו הדבר כזה, ישראל? יש כמו עם ישראל? אין כמו עם ישראל. משפחה או לא משפחה?